רעיון עבודה מתחיל כבר בשיחת הטלפון. יכול להיות שיתקשרו אליכם רק כדי להתקן במועד הרעיון, אבל גם יכול להיות שתצטרכו לענות על השאלות. חשוב להתרכז בשיחה, לענות על כל השאלות באופן ממוקד וענייני, אבל גם מפורט, ולשדר המון מוטיבציה. תזכרו, אתם אף פעם לא יודעים מי נמצא בצד השני, ומה מידת ההשפעה שלו בקבלת ההחלטות הסופיות.